מה המצב, בני אנוש? בני אנוש, מה המצב? חזרתי להתלהב מהמצלמה. אויה. ובכן, ובכן, ובכן. אמרו לי לא להזיז את הראש, להזיז רק את המצלמה. אמרו לי לא להזיז את הראש, להזיז רק את המצלמה. אמרו לי לא להזיז את הראש, להזיז רק את המצלמה. וככה זה עובד, וככה זה עובד, וככה זה עובד. אויה. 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 בוא נבדוק.